היי, אני בן 30, רוב החברים שלי בזוגיות, וגם לי בא כבר למצוא את הפינה שלי. אני שם לב שאני יוצא עם בחורות, ממש סבבה, אבל גם אם אני אף בהתחלה, אחרי גג חודש יורד לי. אני מתחיל לראות את כל הדברים שמפריעים לי, נהיה חסר סבלנות ורק רוצה לסיים את זה. האם לא מצאתי את האחת שלי, או שמשהו בי לא בסדר? שאלה מצוידת. שאלת השאלות. לגמרי. קודם לענות על, על השורה התחתונה הזאת, וואלה, באמת, שאלת מיליון דולר, אם הוא לא מצליח לשהות בקשר מעבר לחודש, זה אומר שאולי הוא עוד לא פגש את הבן אדם הנכון, אבל יש משהו בתוכו שלא נותן הזדמנות. וגם ממש תיאר את זה, החוויה הזאת של חוסר סבלנות ולראות את כל הפאקים, היא חוויה שהיא שלו. הבחורצ'יק הזה, יש לו איזה פאטרן של להיכנס אול אין לקשר, של נורא להתלהב, של נורא להיות בפנים. יש לכל אחד מאיתנו דפוסים אחרים של כניסה לקשר, והוא ממש מספר את הסיפור של להתלהב ולעוף. ובדרך כלל, כשקורה הדפוס הזה, אז מה שיבוא אחר כך זה איזשהו רגע צ'ק-אפ ריאליטי. ופה, ברגע הזה, מה שקורה לו זה כל מנגנוני ההגנה שלו. מתחילים להידלק. להבהב. ואיך הם מהבהבים? הם בעצם מוצאים את הלמה לא. שזה מין הסתם, הרי הוא לא מושלם, אין אף אחת מושלמת, תמיד יהיה למה לא. וגם אצל אנשים שנכנסים לקשר יותר לאט, בערך אחרי חודש, כבר מתחילים להכיר ולהבין מה תואם את הצ'קליסט שלי, מה תואם את מה שאני רוצה ומה פחות. ומתחיל איזשהו קונפליקט. ופה יש איזשהו רצון שהכל יהיה הרמוני. בסוף בשורה התחתונה, זה פשוט להיות ער לזה. יש צדק בחלק הזה שרוצה כל הזמן את הכי טוב שאני יכול להשיג. אבל החלק הזה גם מסמא את העיניים, כי הרבה פעמים, ואנשים יודעים את זה בדיעבד. ורגע להבין שאם אני עכשיו מזהה על עצמי שאני חותר כל הזמן ליותר טוב, ליותר מדויק, ליותר... שנייה לעצור. אני הייתי אומרת שאחד הדברים שאולי יכולים לעזור, לא ברמת התוצאה, אבל ברמת הלעשות אחרת, זה לקבל איזושהי החלטה שבפעם הבאה שמישהי מוצאת חן בעיניו, הוא יעשה אחרת. הוא מכיר כבר את השלב הזה שיורד לו. אז כשהוא מתחיל להרגיש את זה, להיות הרבה יותר פתוח ולא ללכת הצידה, וגם להחליט עם עצמו מראש, הוא רגע נותן לזה זמן. הוא לא ישר הולך לדבר הבא. לצורך העניין, אם הנטייה שלו היא אחרי חודש לפרק את זה, חודשיים לפחות. בדיוק. תחליט שאתה נשאר שם חודשיים. לגמרי. אז אני רוצה שממש תיזכר. בדייט הראשון הזה, ממש בהתחלה, תיזכר ברגעים האלה שאיתם כן היה חיבור, ואפילו ממש תיקח לעצמך ותחשוב על זה, מה כן. כי המה כן הוא משהו שיכול מאוד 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 לעזור לך להתמודד עם הפחדים האלה שמסמנים את המה לא. כי כשמשהו לא עובד לנו, אז אנחנו נורא יודעים להתקע עליו, אנחנו הרבה פעמים מגדילים אותו, אבל זה יכול לתת לך בלנס נהדר. ולאפשר לך להיות שם עוד קצת, להיות אחרת מהדפוס שלך, לתת לזה עוד חודש, לשהות עוד ואולי לעבור איזשהו שלב, שאם אתה תעבור אותו, אני מאמינה שאתה יכול באמת למצוא את הפינה שלך.